שלום, וברוכים הבאים ליש חשבונית. במדריך של היום אני אעזור לכם איך להחתים את הלקוח שלכם על מסמך שהפקתם דרך המערכת של יש חשבונית. בשביל להפיק את המסמך, חשוב שיש לכם את התוסף של יש סיין. תוסף שמאפשר לכם להחתים לקוחות על מסמכים שונים במערכת, למשל הצעות מחיר, חשבוניות מס ועוד. בתפריט בצד ימין נעבור על אייקון של הברק. ונלחץ על תוספים במרקט. נחפש את הקובייה של יש סיין ונלחץ על חיבור. לאחר מכן, אחרי שקראתם מה זה מאפשר, נלחץ על הצטרפות חינם. בסיום, לאחר שהתוסף מופיע, נלחץ על שמירת שינויים ונסגור את החלון. מעולה! סיימתם להוסיף את התוסף, עכשיו אפשר להפיק מסמך לדוגמה. נחזור ללובי. בתפריט בצד ימין, נלחץ על הכפתור בצד שמאל, הפקת מסמך. נבחר לצורך הדוגמה שלנו במסמך מסוג הצעת מחיר. במסך הפקת המסמך נמלא דברים בסיסיים. נרשום את שם הלקוח, נרד טיפה למטה ונוסיף פירוט השירות ומחיר. נלחץ על שמירה. בשביל להחתים לקוח על הצעת מחיר, חשוב לסמן את הצ'קבוקס אפשרות לצרף קישור לחיתום. זה אומר למערכת להוסיף קישור נוסף ללקוח שלכם גם באימייל וגם בשיתוף דרך וואטסאפ. לאחר שסימנתם אפשר להפיק את המסמך, בכפתור למטה הפקת מסמך. נלחץ על אישור והפקה. עכשיו אתם יכולים לראות שיש עוד קישור של חתימה. אתם יכולים בעצמכם ללחוץ עליו ולראות איך זה עובד. במידה ותעשו שיתוף, הלקוח יקבל קישור מיוחד לחתום על הצעת המחיר. מקווים שהסרטון עזר לכם. שיהיה לכם המון בהצלחה.